גמישות עסקית ומחשבתית, למה אני מתכוון ואיך זה תורם לנו לעסק. כל זה בפרק של היום. שלום וברוכים הבאים לפודקאסט של מנטור דיגיטל, מיני פודקאסט עד דקה וחצי לכל פרק. תובנה נוספת שעלתה לי מהטיול בקוריאה הייתה בזמן שהסתובבנו באזור איטוואן, אזור של בילויים, פאבים, דנס ברים ועוד. נכנסנו לאחד הפאבים ורצינו רק לשתות. עברנו ממקום למקום לחפש את מה שמתאים לנו, ובפאב הראשון שנכנסנו אליו, בעלת הפאב הסבירה לנו שבמידה ואנחנו רוצים לשבת לשתות, אנחנו חייבים להזמין גם אוכל. זה לא כל כך התאים לנו, ועברנו לפאב שליד, ששם לא הייתה עם זה שום בעיה. ואפילו מעבר לזה, מרגע שהבנו שהמקום נחמד, פתאום התחשק לנו להזמין צ'יפס, שבכלל לא היה בתפריט, אלא רק כחלק ממנות אחרות. בעל המקום חשב על זה לשנייה, ואמר לנו לא לדאוג, ובום, הוא המציא מנה ומחיר מתאים, רק בשבילנו. אז הנה לכם, גמישות עסקית. בעוד שבעלת העסק הראשונה הפסידה 2 לקוחות עם התעקשות מיותרת, בעל העסק האחר הרוויח פלוס. נסו לחשוב, אם גם אתם מתעקשים על דברים מסוימים בעסק שלכם, והאם הם נכונים או סתם מונעים מכם הכנסה נוספת. אם אהבתם, שתפו, ואם לא, ספרו לי בתגובות. תודה על ההאזנה ונתראה בפרק הבא.